אני חושב שהחוק הראשון שצריך לעשות זה לשים לכם נקז לשתן שעלה לכם לראש. איפה הייתם במשכורות של השוטרים? איפה הייתם ששנתיים לא היה מפכ"ל למשטרה? זה לא משילות, זה בסדר, זה אין בעיה. עכשיו יש מפכ"ל על. איפה הייתם בכלל עשור שלם? מפלגת הליכוד, באמת אתם חדשים בפוליטיקה הישראלית. אתם מדברים על משילות, אתם האשמים בכל נושא המשילות פה. זה משהו מדהים, אבל אני אגיד עוד משהו. אתם בכלל, כל המפלגת הליכוד וכל מה שקורה פה עכשיו עם עלק הימין, בתכלס אתם פלופ אחד גדול. אתם לא ימין, אתם בטח לא ליברלי, ובאופן כללי ההרגשה שאתם נותנים פה, וכבוד היו"ר, אני גם פונה אליך בנושא, אני אהיה קצת בוטה.